אנחנו עכשיו משוחחים עם דוד ברטיים, עורך וואלה ברנג'ה. דוד, שלום לך. לילה טוב. אהלן, מה המצב יפגי? מצוין. דוד, אתם חושפים הבוקר כמה על פי הערכה שילמה חברת החדשות עבור הקלטת הקלטות האלה של יאיר נתניהו. נכון, אנחנו חושפים הבוקר שהחדשות, חדשות 2 לשעבר, שילמה למקור סדר גודל של מעל 50 אלף שקלים עבור הקלטת הסיורים שלו בין מועדוני החשפניות עם בנו של איש העסקים, קובי מימון. כן, דוד, אתה מספר של ההחלטה הזו של חברת החדשות לקנות את החומר הזה למעשה, קדם מסע ומתן עם אותו מקור עם כמה כלי תקשורת. נכון, המקור מסתבר שבא לעשות כנראה מסחרה, זאת אומרת, הוא ידע שהדבר הזה שלו שווה כנראה לא מעט כסף, והוא גם ידע שאולי הוא יצטרך, הוא יזדקק בעתיד לסוג של כיסוי משפטי, ולכן כנראה עבר בין לפחות שני גופי תקשורת שאנחנו יודעים ועליהם פרסמנו בימים האחרונים. כן. הראשון הוא ערוץ 10, השני ידיעות אחרונות, לא בכך בסדר הזה, ואנחנו גם לא יכולים להגיד בוודאות שהוא פנה אליהם לפני חדשות 2, למרות שאנחנו מניחים שכך נעשה, כי אנחנו מניחים שהוא פנה קודם לגופים שהם מזוהים כיותר נגד ראש הממשלה, אבל אנחנו לא יכולים להגיד את זה בוודאות. אנחנו כן יכולים להגיד שהדבר הזה קרה בכלל לפני שנה וקצת, כלומר בנובמבר 2016 הוא פנה לכתב ידיעות אחרונות, איתמר אייכנר, הוא פנה אליו וניסה לקיים סוג של משא ומתן, הוא כן. כנראה נענה בתשובה שלילית, או לפחות הדבר הזה התמסמס. גם בערוץ 10 הוא קיבל תשובה שלילית לדבר הזה, עוד לפני שבכלל זה הבשיל או קרה מור וגידים לקראת משא ומתן, בגלל סיבות שהם מגדירים אותם כסיבות אתיות. זאת אומרת, הם אמרו, החומרים האלה כשלעצמם לא מחזיקים פרסום לגיטימי בחדשות, נקרא לזה, ויותר צהובים. בסוף הוא הגיע לחברת חדשות 2, שארזו את זה כמו שארזו, ונתנו לדבר הזה גושפנקה. ובוא נדבר, דוד, על הדילמות או השאלות ליתר דיוק שעדיין נותרו פתוחות בעקבות הפרסום הזה. מה הן לטעמך? תראה, כאן אני כבר נכנס לתחומי הערכה והספקולציות. אני לא יכול לקבוע את זה על סמך עובדות, אבל אני כן יכול להגיד שמשיחות שלי עם הרבה גורמים בחברת החדשות, מתברר שהייתה להם דילמה. זאת אומרת, בניגוד לחזות הנחרצת שבה הם מודיעים אחרי הפרסום, שמדובר כאן בפרסום שמחזיק מים, היו לא מעט דילמות מערכתיות. צריך להגיד כאן שדילמות מערכתיות קיימות תמיד בפרסומים מהסוג הזה. אבל כאן ברור מאליו שהיה חומר שהוא לא בהכרח מחזיק מבחינה חדשותית טהורה. מה זאת אומרת? יש כאן את נושא האקלים כולו שבו זה נעשה. כשברור לכל מי שמאזין לשיחה שהדבר הזה הוא שיחה של בין שיקורים, שיחה שנעשית בהומור. כן. הדבר היחיד שבאמת רציני שמבחינה חדשותית, ואת זה ככל הנראה הבינו גם בחברת החדשות, הוא סיפור ההבטחה והגז. הגז זה הסיפור שבו בעצם יאיר נתניהו צוחק עם בנו של קובי מימון ואומר לו, אבא שלי סידר לך 20 מיליארד דולר. נושא ההבטחה הוא הנושא שבו בעצם כל האירוע הזה מתקיים, שזה כן. בין מועדוני חשפניות, תחת הבטחה של הבטחה רשמית של משרד של השבק, ובעצם הם עושים את כל הדבר הזה בערב שישי, מה שלכל הפחות מעיד על טעם רע. זאת אומרת, אני לא יודע עד כמה הדבר הזה עכשיו תיפתח בעקבותיו בדיקה, ברור. אבל אין ספק שהנושא הזה הוא נושא חמור. אוקיי, ואני רוצה עוד כמה מילים, דוד, על הפרקטיקה הזו של קניית חומרים בכסף על ידי גופי תקשורת. גם כאן צריך לומר שלא מעט פעמים בעבר נתקלנו בסוגיה הזו, בשאלה העקרונית הזאת של קניית חומרים. נכון, לא צריך להצטדק, כלי תקשורת קנו וקונים לפעמים חומרים באמצעות כסף, אבל הנחת היסוד שעומדת מאחורי רכישת חומרים ומאחורי תשלום, היא שהדבר הזה יש לו הצדקה עיתונאית, ולכן אני חושב פה באמת מצוי קו התפר, מעבר לבעייתיות של המקור, בשנה שחלפה בין ההצעה שהציע המקור לכלל גופי התקשורת, לבין ההחלטה של חדשות 2, גם לאמת את הסיפור הזה, לבנות אותו, להבשיל אותו, וגם לתת לו הצדקה בעצם עיתונאית, או לבדוק בדיוק מה הצדקה העיתונאית שלו. כיוון שבהנחה ואתה שומט את כל החלקים הצהובים, שאגב גם בהם יש עניין ציבורי ואני לא מבטל אותו, זאת אומרת, ברגע שרואים בן של ראש ממשלה עובר בין מועדוני חשפניות, הציבור צריך לדעת שכך הוא נוהג. הבן הזה הוא לא נחבא אל הכלים, okay. הוא אומר את דעתו, הוא חלק מהלשכה הרבה פעמים באופן שבו הוא משפיע על ניסוח התגובות, אולי היום לא, אבל בעבר הוא לפחות היה, ולכן אי אפשר להתעלם ממנו כגורם שצריך לספר מה הוא עושה, מה החצר האחורית שראש הממשלה עושה, וזה עוד לפני מה שאמרנו על סיפור ההבטחה. אבל השאלה היא שוב, עד כמה הדבר הזה יש לו משקל סגולי עיתונאי אמיתי, כזה שהוא אפקטיבי, ועד כמה הוא שווה כסף הדבר הזה. מסתבר שעבור החדשות הוא היה שווה כמה עשרות אלפי שקלים. מעניין. דוד ברטיים, עורך וואלה ברנג'ה, תודה רבה לך. תודה.